Как дела, мучачос? How are you? How are you? Ха-ха-ха. Это בדיחה הזאת. How are you? How are you? היי, קיצור, אני מקווה שאף אחד יותר לא מקבל וירוסים. היה איזה וירוס ששלחתי, נשלח מהפייסבוק שלי השבוע. מה שעשיתי, הסרתי את האפליקציות, ומסתבר שבתוך האפליקציות יש עוד איזשהו מקום שבו אתה יכול להוריד את כל מה שהאפליקציות עוד יכולות בעתיד לשלוח לך. אז גם אותם הורדתי. ככה שלא נשאר לאפליקציה כלום. אם האפליקציה העבירו זה בא לה לשלוח, היא אומרת, מה נסגר? אני לא יודעת מאיפה לשלוח, כפרה, אין לי מאיפה לשלוח. אמנם אני אפליקציה, אבל אין לי מאיפה לשלוח. זה קטע האפליקציות האלה. בא לך אפליקציה, אומרת לך, תקשיב גבר, אני מתאפלק קצת אליך, ושני תנאים. אחד, אני יכולה שהמדיניות של האפליקציה שלי תהיה אצלך בפייסבוק. דבר שני, יש לי גישה לכל המקומות, איך אני אקרא לזה? שבהם אני יכולה לשלוח לך עוד כל מיני דברים, או משהו כזה. עכשיו, מי מאיתנו קורא את המילים הקטנות בתוך האפליקציות שאתה נכנס אליהן? כל מיני אפליקציות כאלה של מה שלומך, ואפליקציות של מה נשמע, ואפליקציות של כך גדילה, ואפליקציות של אללה ושל רבי, וכל מיני אפליקציות כאלה. קיצור, אז יש מסתבר שבתוך האפליקציות של האפליקציות יש איזו אפליקציה קטנה כזאת שאף אחד לא רואה אותה, שהיא באותיות הקטנות, אפליקציונית, מה שנקרא, אפליקציונית, קטנה כזאת שלא רואים אותה. והאפליקציה הזאת היא אחראית על כל הברדק הזה של הווירוסים. כי מה שקרה, האפליקציה שלי שלחה מהיוטיוב שלי לכל מיני מאן דהוא, מה שנקרא, לכל מאן דהוא, לכל מיני פלוני אלמוני, ממני תיוגים לשירים שלי, שירים שאני כתבתי. האפליקציה עשתה מה שבא לה, אמרתי לה אפליקציה, ואז זה נשלח לכל מיני אנשים. כשהם הורידו את התיוג שלהם, מסתבר שהווירוס הזה חדר גם אליהם ושלח עכשיו מהם גם כל מיני יוטיובים. אז מה למדנו? קיצור, שאת האפליקציה הזאת, מה צריך לעשות? להסיר את האפליקציה, צריך להיכנס ל... יש בתוך הפייסבוק, בצד ימין שם, יש סטינגס או משהו כזה, רשום שם על האפליקציות. בואו נראה. איפה זה? סטינגס. כן, בדיוק פה. רגע. או יהיה. יש פה apps and websites. קודם כל צריך להיכנס לפה. עושים לפה יש דבר שנקרא settings. איפה זה? בוא נחזור רגע להתחלה. מההתחלה באי לפה, לוחצים על זה, מגיעים לסטינגס, settings נפתח חלון, עוברים לפה יש דבר שנקרא apps and websites. מגיעים לפה, מה זה שנגיד אקטיב אצלי עכשיו זה הקוויז הזה, נכון? לא יודע איך הוא נכנס בכלל לפה, אני בא אליו, עושה לו כפרה, ועושה לו, מה שלומך? ואז הוא לו, מה נשמע? כן, also all posts וזה, photos and videos, כן, עושה לו remove. עכשיו הוציא לי את האפליקציה הזאת, שדרך אגב אין לי מושג איך היא נהייתה, כי אני לא רציתי שהיא תהיה בכלל. ו-removed, עכשיו כל אלה, אלה removed, אלה שעשיתי להם removed, ו... כל אלה היו לי בפנים. כל מיני, רק אללה יודע מאיפה האפליקציות האלה. רק אללה יודע. עכשיו, view details, בואו נראה. מה זה? Removed. אוקיי. קיצור, עכשיו אין לי בזה. בעיקרון היה data access not allowed. שזה פה, זה בחלק השני, פה היו את האפליקציות, גם אם פה צריך להסיר אותם. כשמסירים את האפליקציות מכאן, הווירוס נעלם. מה שנקרא, הווירוס נעלם אחרי שמחקתי את זה משם. ומה זה אומר? מה זה אומר לנו בעצם? מה זה אומר לנו? שלא אקמול זה התרופה, לא אקמול, גם לא אופטלגין. זה לא התרופה להוריד את האפליקציות. להוריד את האפליקציות זה רק לעשות רימוב. ואחרי זה לעשות רימוב, לאקספיירד. מה נסגר? בכל אופן. בכל אופן, סתם, אני אוהב לי, בא לי קצת לצעוק, אתם מבינים? אני היה לי שבוע לחוס.
בא לי קצת לשחרר. אוי! בכל אופן הייתי השבוע בהופעה של הקאם מגניבה שקוראים לה סטיגמטה. הם עשו את חוטל קליפורניה, ממש יפה, ממש יפה. ועוד הרבה הרבה שירים, שחצי מהם אני לא מכיר, כי אני מה שנקרא, התחלתי להקשיב למוזיקה שהמציאו בגילי, רק כשהייתי בגיל 38. והייתה באמת הופעה טובה ומגניבה בבר בסבא, שמסתבר שזה גם הסבא ג'פטו. לא ידעתי שהבר בסבא זה סבא ג'פטו. כל מיני דברים, לא ידעתי השבוע. שגיליתי, אנחנו אומרים, כל יום לומדים משהו חדש. הדבר שלומדתי זה שבר בסבא זה סבא ג'פטו. אני מאחל לכם סוף שבוע קוסמי. מאחל לכם סוף שבוע מעל הטבע. מאחל לכם סוף שבוע, מה שנקרא, שימרק את לבכם כבורית. מה שנקרא, שהלב, הלב הזה שכל השבוע עבד, קבל את הניקיון שלו, מה שנקרא בז'ונגלר. כאן ג'ומביאל, אני מחזיר את השידור לעמדת השיגור. אוי. Oh yeah.